ערב טוב מוריי ורבותיי, השם עליכם תחיו. השיעור עילו נשמת עמנואל בן אפרת, אביו של מצלאל בוטח שמגיע פה לשיעור קבוע, ועילו נשמת יהודה רבינוביץ', שהיום יום פטירתו, רוח השם שנחם בגן עדן. אנחנו נמצאים לפני שבת פרשת קדושים. ופרשה זו זו פרשה ש... פרשה קצרה, אבל כתוב שהרבה גופי תורה תלויים בה. וגם כתוב שחכמים היה להם שמחה גדולה בשעה שהיו מגיעים לפרשה הזאת. כי זאת פרשה שמצד אחד, מרוב שהיא קצרה, יש בה המון הלכות. וזה לא עניין של מספר בלבד. אלא יש בה משהו הרבה יותר מהותי, עמוק, פנימי. מה זה מצוות? מצוות זה מה שיוצר צוותא חיבור בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה מצוות. מצוות זה מצוותיו. קידשנו במצוות, אנחנו נהיים קדושים על ידי המצוות שלו. קידשנו במצוותיו וציוונו. זה המצוות שלו, אנחנו עושים אותם. הוא מניח תפילין, אנחנו מניחים תפילין. הוא שומר שבת, אנחנו שומרים שבת. הוא עוטה אור כסלמה, אתה לובש ציצית. זאת אומרת, זה המצוות שלו. אז למה אני עושה? מה אני לא הוא? לא, אתה... ובוא תדבק, שם השם נקרא עליך. אז מצוות קדושים, פרשת קדושים, כולה עוסקת איך אתה נדבק בקדושה שלו. אתה קדוש, ושמך קדוש, אבל גם אנחנו זוכים להידבק ב... כן, פלא גדול. אנחנו בשר ודם, יש בנו משהו מהקדושה שלו. איזה כיף, אה? אבל איזה מבהיל. יש בנו משהו מהחוכמה שלו, חלק מחוכמתו ליראיו. החוכמה שלו נמצאת בנו. רוח חפיו בתוכנו. הקדושה שלו בנו. קדושים תהיו, למה? כי אני קדוש. כי קדוש אני השם אלוקיכם. ואיך אתה מביא לידי ביטוי את הקדושה שלו? במצוות. כל מצווה שאתה עושה, אתה מתקדש. קדשנו במצוותיך, אנחנו אומרים, נכון? לכן פרשת קדושים מרובה במצוות. כי בזכות המצוות, אתה נהיה קדוש. אתה מכבד את ההורים שלך. איש אמו ואביו תיראו. אתה נהיה קדוש. שבתותי תשמעו. אתה קדוש נהיה. אתה נהיה קדוש. אתה נדבק בקדושתו, אתה לומד עכשיו תורה? אתה עכשיו יושב לומד תורה פה בבית המדרש, או שומע ברדיו, או שומע בבית, לא יודע איפה? הקדוש ברוך הוא יושב ולומד איתך. כך כתוב. הגמרא אומרת, מסכת פרחות, בסופה. שומר הקדוש ברוך הוא למשה, אתה מלמד תורה את עם ישראל, אני יחד איתך מלמד אותם תורה. זאת אומרת, משה מלמד תורה, אני ואתה, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, ביחד מלמדים אותם תורה. וככה כל מי שזוכה ללמד תורה, בצורה נכונה כמובן, הוא זוכה יחד עם הקדוש ברוך הוא ללמוד תורה וללמד תורה, והשם שונה כנגדו. וכך כתוב בגמרא שהקדוש ברוך הוא אמר, מאיר בני, כך אומר. לא רבי מאיר, מאיר בני. מאיר, רבי, מאיר בני, כך אומר. איזה אהבה, אה? אהבת עולם אהבתנו. אנחנו זוכים באמת, כשלומדים תורה, לזכות להידבק בקדושה שלו. מאוד חשוב להבין למה הפרשה הזאת נמצאת כאן בספר ויקרא, מכיוון שספר ויקרא הוא ספר שעוסק בהלכות המקדש, נכון? מה פירוש מקדש? מקדש זה לא שהוא שם קדוש, בהר המוריה,
ודאי שזה נכון. מקדש הוא שהבית שלך קדוש. מה הפירוש ששכנתי בתוכם? כשהבית שלך קדוש, השם שוכן בבית שלך. אז אין לך פרשה שמתאימה להלכות מקדש כמו פרפת קדושים. ספר ויקרא עוסק ברובו בהלכות חנוכת המקדש, בניין הקורבנות שבמקדש, למדנו, נכון? איך עושים את זה בצורה הנכונה, ואיך אתה נהיה קדוש. אז איך אתה נהיה קדוש? נהיה קדוש על ידי זהירות בעריות, נהיה קדוש על ידי דיבור נכון, על ידי אוכל נכון, על זה בסור מרע, ובעשה טוב, על ידי מצוות עשה, כל מצוות עשה, רמח מצוות עשה, עושות לך רמח איברים קדושים. לכן, הצדיקים היו רודפים אחרי המצוות, מחפשים מצוות. יש מצוות שילוח הקן, אני ארוץ לעשות אותה. יש מצוות פדיון פטר חמור. אני זוכר שפעם חכם ישועה בן שושן עשה מצוות פדיון פטר חמור. אמרתי, סיפר לי, זה מסובך למצוא פטר חמור. אז הוא סיפר לי כמה הוא התאמץ וכמה הוא השתדל וזה. אמרתי לו, חכם ישועה, מה אתה מתאמץ? יש, יש, אין, אין. הוא אומר לי, מה זה יש, יש, אין, אין? יש לך הזדמנות, כל מצווה כנגד עבר באדם. איך תפספס אותה? תרוץ אחרי המצוות, תשתדל. האמת היא, חוץ מההסבר שלו, רק לראות את הלהט, הלהט של השמחה, של ההתלהבות, זה היה, זה מול העיניים שלך עומד. כי דרך המצוות אתה מתקדש. אז הקדשה לך יד ימין, צריך גם לקדש את יד שמאל. לקדש הפה, צריך לקדש את העיניים, לקדש את הפה, לקדש את המחשבה, לקדש את הדיבור, לקדש את האכילה. אין קידוש על במקום סעודה, אומר רבי יוסף חיים. כן, אי אפשר, אפשר, בטח שאפשר. ודאי שאפשר. זה דבר שאפשר ואנחנו יכולים, זה לא דבר שאי אפשר. דבר שביכולתנו. לכן זה מצוות קדושים, ולמי נאמרה פרשת קדושים, היה אומר ראש הישיבה שלנו, עליו השלום. למי נאמרה פרשת קדושים? לצדיקים, לקדושים, בוודאי. דבר אל כל עדת בני ישראל. אל כולם. אין יוצא. לא רק ל... יחידי סגולה לבבא סאלי, לרב אליהו, לרבי מחבד, לקדושי העליון כאלה. ברור שהם הראשונים, ודרכם וכו'. אבל כל אחד מאיתנו הוא חלק מהמצווה הזאת. לכן התורה מדגישה ואומרת, דבר לכל עדת בני ישראל. וזו מצווה שנאמרת כאן בספר שעוסק בהלכות המקדש, כי זה המקדש. מקדש, אנחנו מדמיינים לעצמנו מה זה מקדש. מקדש, אתה יושב בבית שלך, אתה מרגיש מקדש. אתה הולך ברחוב, אתה מרגיש מקדש. אתה אוכל, אתה מרגיש מקדש. אתה מדבר עם אשתך, אתה מרגיש מקדש. אתה בעסק מרגיש מקדש. שכנתי בתוכם. זה, ואהבת לך כמוך, זה הפרשה, אני מרגישים מקדש. זה הפרשה של השבוע שאנחנו מרגישים מקדש. אני רוצה ברשותכם לדבר על הלכות שקשורות קצת לזמן הזה. הלכות ברכנו, קצת להזכיר אותם, כי תפילה זה גם אחד המקומות שבהם אדם מרגיש מקדש. יש פה רגע סידור, אני אראה לכם מה שאני זוכר שמורה בעליו השלום, ביקש שיכנס לסידור בהקדמה, הוא אומר, שולחן ערוך, וכך היו חסידים ואנשי מעשה עושים, שמתבודדים ומכוונים בתפילתם עד שהיו מגיעים
להתפשטות הגשמיות והתגברות כוח השכלי עד שהיו מגיעים קרוב למעלת הנבואה. כך שולחן ערוך. עכשיו אנחנו הרי יודעים, כל אחד מאיתנו זוכר איך הרב היה מתפלל. עם סידור פשוט, סידור פשוט, לא עם סידורים של כוונות ואיזה דבקות, ולא לחינם, זה תפילות שהיו עושות רושם. וזה הלכות שנאמרו לכל אחד, שאדם מתפלל, מכוון, מתבודד, כך כתוב, שולחן ערוך, איך אדם עושה את זה דרך פירוש המילות, מוציא בשפתיו וכו'. אני רוצה ברשותכם לדבר על כמה וכמה הלכות שקשורות גם לברך, לברכנו וברך עלינו, וגם לברכת הטל. בתקופה הזאת של השנה, זאת אומרת, מיד אחרי, שאנחנו מיד אחרי פסח, ככה שגור על השנה משיב הרוח ומוריד הגשם, אבל צריך לומר מוריד הטעם כמו שכולנו יודעים. ומה קורה כשאדם מסופק, ומה קורה כשאדם טועה? אז זה שונה מהלכות מי ששכח משיב הרוח ומוריד הגשם. למה? מכיוון שמי שלא אמר גשם יכול לתקן. מי שלא הודה על הגשם ואתה גיבור, או מי שלא ביקש גשם בברכנו, יכול לתקן ובשמע קולנו. הוא יכול לתקן אחרי שהוא אמר ברוך אתה השם וארך השנים. אבל מי שביקש גשם בקיץ, זה סימן לא טוב. אז זה, אתה לא יכול לתקן. מה אתה תקן? אתה יכול לחזור על הברכה ולומר אותה כמו שצריך. אז איך אתה חוזר על הברכה ואומר אותה כמו שצריך? זאת אומרת, אם אתה אומר, ובמקום ותן טל ומטר, אתה אומר ותן ברכה. ואמרת את ברכת משיב הרוח ומוריד הגשם, לא הועלת כלום. צריך לחזור מתחילה, ולכן, אם אדם אמר, משיב הרוח ומוריד הגשם, במקום מוריד הטל, הוא צריך לתקן את עצמו. אם הוא נזכר לפני שאמר ברוך אתה השם מחיי האמתים, אפילו אמר ברוך אתה, תעצור, תחזור מאתה גיבור. אמרת ברוך אתה השם, תגיד למה זה אני חוקך, תחזור לאתה גיבור. אמרת ברוך אתה השם, ברוך אתה השם מחיי האמתים, תחזור לאתה גיבור. אמרת אתה של אתה קדוש, רק אמרת אתה של אתה קדוש, גמרנו, אתה צריך להתחיל ולחזור לראש התפילה. שוב, זה מופיע הכל בעמוד 207 בסידור, כל אחד יכול לעיין שם ולראות. אני חוזר ואומר, למה אם אדם סיים את ברכת מחיי המתים, אז הוא חוזר לאתה גיבור? כיוון שהרב תמיד היה מזכיר את המחלוקת, יש מחלוקת שמופיעה, הרב היה מזכיר אותה תמיד, מחלוקת ראשונים. האם כשאדם סיים ברכה, ולא התחיל את הברכה שאחריה, האם יכול לחזור? זה נקרא שהוא כבר סיים או לא כמו סיים? המחלוקת בנויה על מה שכולם מכירים מהלכות מי ששכח רצה בשבת. מי ששכח למה רצה בברכת בוני ירושלים, כולנו יודעים שכל עוד לא התחיל ברכת הטוב האמיתי, יכול להגיד שמה ברכה מיוחדת במקום רצה, נכון? אז מכאן למדו, למד הרביה, וכך פוסק השולחן ערוך, שאם אדם סיים ברכה, נגיד המחזיר שנתו לציון ולא התחיל מודיעים, שכח יעלה ויבוא, תאמר שם יעלה ויבוא. סיים ברכת מברך השנים, ולא ביקש גשם, יבקש שם, לפני שהתחיל תקע, גשם. אדם, במקרה זה, סיים ברכת מחיי האמתים, ובטעות ביקש גשם. אז הוא עדיין כאילו מותוך אותה ברכה. לכן אתה יכול לחזור לאתה גיבור, ולא צריך לחזור לתחילת
תחילת 18. אבל אם התחיל אתה קדוש, רק אמר אתה, שאתה קדוש, התחילת אתה, אז חוזר להתחלה. אני יודע שבאמצע התפילה אדם עלול לשכוח, לזכור, זה נמצא בסידור, נמצא ברוב הסידורים, אפשר להסתכל שם ולזכור, אבל זה הסיבה ההלכתית שעומדת מאחרי הברכת, תיעוד בברכת מורה נבוכים. יש עוד הלכה לגבי פרחנו. פרחנו זה אותו דבר, רק שזה בקשה וזה הודעה, כן? אם אדם אמר, ותן טל ומטר לברכה. למעשה הוא ביקש דבר שלא ראוי. אם יורד גשם, מסתום איזה ברכה. אבל לבקש, אתה אל תבקש. יש סדרים בעולם. אתה תבקש כמו שצריך. אם אדם ביקש גשמים, הוא צריך לחזור על הברכה. אז אם הוא בתוך כדי ברכה, או אמר ברוך אתה, אפילו אמר ברוך אתה השם, יגיד למדני חוקך. אם סיים את הברכה, תחזור תאמר את הברכה כמו שצריך. ואם המשיך, לא יכול לתקן בשמע קולנו. בשמע קולנו אתה יכול להוסיף מה ששכחת להוסיף. אתה לא יכול לגרוע מה שגרעת. אתה לא יכול לתקן. איפה שאתה נזכר, בכל מקום שאתה נזכר, אתה חוזר לברכנו. בכל מקום שהוא. ואם מי שמתפעל לפי נוסח האשכנזים, חוזר לברכה שהיא מתחילה אותו נוסח, ומפנים מתקן כמו שצריך. אתה לא יכול לתקן את זה בשומע התפילה. בחורף אתה יכול לתקן בשומע התפילה, כי שכחת להוסיף, אתה יכול להוסיף. פה הוספת מה שלא צריך. אתה רק, בכל מקום שאתה נזכר, אתה עוצר, חוזר לברכנו. סיימת את התפילה, אתה צריך לחזור לתחילת תפילת 18. כי עיקר התפילה זה הגשמים. למה? למה עיקר התפילה הגשמים? כי מבריאת העולם ככה היה. בבריאת העולם הקדוש ברוך הוא יצר מציאות שכל הגשמים יורדים לפי ברכתו של אדם. ואנחנו פה בארץ ישראל רואים את זה עין בעין. עין בעין. שכשלא היינו פה, הכל היה ביצור, צ'ממה, מלאריה, קדחת, כל הקדחות שבעולם היו פה. פלא גדול, אבל זה מה שהיה. לא שלא ניסו, הצלבנים ניסו, לא הצליחו, הערבים ניסו, לא הצליחו, הטורקים ניסו, לא הצליחו, הבריטים ניסו, לא הצליחו. לא הצליחו. באו היהודים, הצליחו. זה בחוש, אתה רואה איך הברכה מגיעה לעם ישראל, וזה, לא תגיד, זה אנחנו בדור שרואים את זה בחוש, והזכרתי לכם בשבוע שעבר את גודל הברכה, שזה פשוט לא נתפס, גודל הברכה שיש בעם ישראל בדור הזה, זה לא נתפס פשוט. הזכרתי רק, אני אומר את זה במילה אחת, לפני 130 שנה, היו זורעים חיטה אחת, היו צומחים 17 חיטים. יום שישי האחרון הביא מישהו, חיטה אחת שהוא זרע, צמחו ממנה 3,500 חיטים. על חיטה אחת. אני יודע שזה קשה להאמין, הייתי צריך להביא את זה איתי, שתראו את זה בחוש. לא נתפס, לא נתפס, לא נתפס. איזה ברכה, לא היה דבר כזה. אני יודע, בספר הנבואה כתוב 750, בהוצאה הבאה נתקן. מה לעשות? הברכות יותר מהר מהדפוס. זה ברכת השם. לכן אם אדם מתפלל וזה לא מחובר למציאות, זה לא עובד. הברכות שלך צריכות להיות מחוברות למציאות. בתקופת הגשם, תבקש גשם, לא ביקשת, תחזור. בתקופת הקיץ, תבקש קיץ, תבקש טל. ביקשת גשם, תחזור.
בדורנו, מה יותר מכל דבר אחר לדבר הזה. כשאדם חוזר את תחילת התפילה, אם הוא נזכר רק אחרי שהוא סיים יהיו לרצון האחרון, אז הוא מתחיל תפילה מחדש, הוא לא, אין צורך לומר השם שפתי, כי הוא כבר אמר. מה קורה כשיש ספק? כשיש ספק, יקרא לכם את הלשון, עד 30 יום, מן הסתם הוא חוזר ואמר, ביקש גשם, או ביקש, או אמר משיבו חמוד הגשם, או שהוא אמר, ותן תל ומטר לברכה. אחרי 30 יום, הולך על שגרה דלישנה. לכן, ב-30 יום האלה, שאנחנו בהם סמוכים לחג, אדם צריך, כדי לא להיכנס לספקות, להחזיק אצלו סידור ביד. או להחזיק טוב את עצמו לפני כל תפילה, שלא להיכנס לספקות, וספק ברכה לבטלה, וברכה לבטלה, בשביל מה אדם צריך דברים כאלה? תסדר את זה כמו שצריך. זה בתמצית ההלכות שרציתי לומר לגבי העניין הזה של ברכנו וברך עלינו. אולי בהמשך נאמר עוד כמה הלכות שקשורות לזה. יש עוד דבר שרצינו להזכיר אותו, שזה עניין של ספירת העומר. הרב עליו שלום תמיד היה מזכיר הלכות שאנחנו בדרך כלל לא רגילים אותן, זה תוספות מזכיר אותן. כתוב לגבי ספירת יובל, כן? שבית דין סופר, כל שנה בית דין סופר. שמגיע שנת ה-50, אז כתוב שבית דין תוקעים בשופר, כן? ביום כיפור, עבדים יוצאים, חוזרים לביתם, קרקעות חוזרות למקומם, ומצווה זו, אומר הרמב״ם בהלכות שמיטה ויובל, מצווה לתקוע בשופר בעשירי לתשרי בשנת היובל, ומצווה זו מסורה לבית דין, תחילה, שנאמר ועברת שופר תרועה, ואחר כך כל יחיד ויחיד חייב לתקוע, שנאמר תעבירו שופר בכל ארציכם. זאת אומרת, בשנת יובל כל אחד תוקע בשופר. מתי? ביום כיפור. תגיד, כבוד הרב, מה אתה ממתן הלכות יובל? איפה אנחנו, איפה הלכות יובל? אז מוריי ורבותיי, זה לא כל כך רחוק. הלכות יובל הם כאשר רוב יושבי העליה, זאת אומרת, רוב יושבי עם ישראל נמצאים בארצם, איש בנחלתו, זו אמת שאלה מעניינת איך נבצע את איש בנחלתו, אבל אנחנו היום בעם ישראל כבר, זה עוד מעט רוב יושבי העליה. זה לא כל כך רחוק. רוב יושבי העליה, תתחילו לזכור הלכות יובל. כל הבנקים שלקחו משכנתות, צריכים לעשות חוקים חדשים. טוב, בעזר השם, יהיה ממשלה חדשה, יהיו חוקים חדשים. אחת ההלכות החשובות ביותר בספירת העומר זה לזכור שאנחנו סופרים עומר למטרה. למה אתה סופר עומר? אז עומר, צריך לזכור, אנחנו מקריבים אותו מיד אחרי אכילת מצה, זאת אומרת בליל תצזיין בניסן, ביום שבו פסק המן לרדת במדבר, ומה הקשר בין ירידת המן? כי גם המן הוא עומר. ואנחנו מברכים לא על ספירת הימים, ולא על ספירת השבועות, למרות שהתורה אומרת תספרו 50 יום, או 7 שבועות תספור לך, אז מה היה צריך לכתוב? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על ספירת הימים והשבועות, או הימים או השבועות, למה אתה אומר ספירת העומר? מה זה עומר? עומר זה כמות. כאילו, מישהו אומר פעם על מנחות, אני הולך להקריב עשירית היפה, אתה הולך להקריב עולה, אתה הולך להקריב חטאת, אתה הולך להקריב שלמים, אתה קורא לקורבן בשמו, אתה לא קורא לו לפי הכמות שלו. למה פה אתה קורא לקורבן לפי, למנחה לפי הכמות שלה? התשובה היא מאוד ברורה. כי גם במדבר זה היה עומר, והעומר נוצר מאפס.
ואתה מול העיניים שלך רואה איך דבר דק, דק ככפור, שהוא כמעט כלום, כמעט אפס, איך הוא מתנפח ונהיה לך עומר. זאת אומרת, כל הממשות זה בדבר השם שמיים נעשו. זה מה שלמדנו במדבר 40 שנה. איך דבר דק ככפור, שהוא כמעט אין לו ממשות, אומר הארי, משהו רוחני. אתה לא יכול בכלל לתפוס אותו. מישהו פעם ניסה לתפוס כפור? יש לך כפור על המכונית באיזה יום. אתה יכול לתפוס אותו? דק ככפור, דק מחוספס. כלום. אתה מביא אותו לאוהל שלך, אומר לכל אחד ואחד מבני הבית. אז מה אדם לומד במשך 40 שנה? שיסוד כל העולם החומרי, הממשי, האומר שאתה רואה, יסודו בדבר השם. זה למדנו 40 שנה. נו, עברנו 40 שנה, הגענו לארץ ישראל, עכשיו אתה בא בארץ, אלא, לא יורד חמן מן השמיים, צומח לך חיטה מהאדמה, 3,500 חיטים. צומח לך, אתה חושב, הופ, כוחי ועוצם ידי. יש לי מכון הזרע, יש לי פה אגרונומים, יש לי פה טפטפות, יש לי פה דשנים, ברוך השם. מאיפה זה בא לך החוכמה הזאת, אה? קיבלת ירושה מזה? זה מתנה מהאלוקים. ולכן אסור לך לאכול לפני שאתה מניף את העומר להשם. גם העומר נקרא תנופה. עומר התנופה, כך קורא אותו התורה, וגם החיטים שאנחנו מקריבים בלחם החיטים שמקריבים בשבועות נקרא לחם תנופה. לומר לך, הכל להשם יתברך. הכל להשם יתברך. זה העניין. העניין הוא להשם יתברך. וזה העניין שאנחנו בכל ספירת העומר צריכים להפנים בתוכנו. שכל מה שיש לך זה ממנו יתברך. אתה 49 יום מפנים את זה, ואתה זוכה בתורה. לכן כתוב, לא ניתנה תורה, אלא לאוכלי המן. נגיד, אבל אני לא אוכל מן, אז איך אני... לא אזכה בתורה? לא, אם תספור עומר, תזכה גם בתורה. מה איזה תספור עומר? תתבונן ותבין שיסוד כל דבר גשמי בעולם הזה, שורשו בעולם הרוחני. זה מה שאתה צריך לכוון בספירת העומר. לוקח את החיטים, את הסעורים, מניף אותם. לוקח את הלחם חיטים, ריבונו שם אני יודע, זה שלך. שלך, אתה יודע, עכשיו אתה יכול לאכול. עכשיו תתבלבל. וככה האמת כל דבר. כל דבר. השמש שלך. הכל, הגשם שלך. הבית שלי שלך. הכל, המכונית שלך. אני את הבשר, את הברזל אני המצאתי, את החוכמה אני המצאתי. הכל שלך. כי מידך הכל, מידך שלך, הכל מידך נתנו לך. זה תכלית ספירת העומר. ולכן כל אחד ואחד צריך לספור. ולא לשכוח, זה חשוב. אחת השאלות הגדולות והחשובות שכולנו מתעסקים איתה בגבי ספירת העומר, זה לגבי העניין של ספירה ביום. האם ספירה ביום היא מותרת או אסורה? מי שקורא את הרמב״ם בהלכות תמידים ומוספים, הוא כותב כך, וזה חשוב כזה לזכור את מה שהרב כותב בסידור שלו. הרב בעל שם ייחוד מזכיר שמצוות עשה לספור ימים ושבועות. מדגיש את זה. באמת זה מופיע בגמרא, וכך לשון הרמב״ם. מצוות עשה לספור שבעה שבתות תמימות מיום הבאת העומר. שנאמר וספרתם לכם ממחרת השבת שבע שבתות. יש מצווה לספור שבועות. ויש עוד חוץ מזה מצווה למנות הימים עם השבועות. שנאמר תספרו 50 יום.
יש שתי מצוות, יש מצוות ימים, יש מצוות שבועות. ומתחילת היום מונים, מה זאת אומרת תחילת היום? מהלילה. לפיכך מונה בלילה, מליל 16 בניסן. מכאן נבין למה כתוב בלשם ייחוד שהרב כותב מצוות עשה. מצוות עשה משתי סיבות. באמת בראשונים זה מחלוקת אם בימינו זה מצוות עשה או לא. דעת הרמב״ם כמו שאתם רואים שזה מצוות עשה. גם כשבית מקדש לא קיים, זה לא מותנה בענפת העומר. זה יכול להיות מותנה ממחורת השבת. רבנו ירוחם, אחד מהראשונים, מחלק ואומר שיש הבדל בין ימים ובין שבועות. ימים בדורנו זה דאורייתא, מכיוון שימים קשור למחורת השבת, ושבועות קשור להקרבת העומר. אם יש הקרבת העומר, יש, אם לא, לא. לכן בגמרא כתוב שהממר אומר, אנחנו בדורנו זה דרבנן, לכן לא סופרים ימים ושבועות. אנחנו למעשה כולם סופרים ימים ושבועות. דעת הרמב״ם, כמו שאמרנו, אומר שזה מצוות עשה. יש ראשונים אחרים מסופקים בדבר הזה. הרמב״ם, הלשון שלה, שנמצא בסידורי הספרדים, היה בדור, עד הדור הקודם וגם בדור הזה, וכך הרב סובר, לומר מצוות עשה. אומר, ממה נפשך? אם זה מהתורה, מהתורה. אם מדי רבנן, מדי רבנן. גם הרב היה מדגיש לומר ימים ושבועות, כדי להדגיש יש שתי בחינות בספירה הזאת. עוד אומר הרמב״ם, שכח ולא מנה בלילה, מונה ביום ואין מונים אלא מועמד, ואם מנה מיושב יצא. יש לומדים מהרמב״ם הזה שגם ביום אם אדם שכח מונה בברכה. וכך גם כותב הרן בשם בעל הלכות גדולות, שאם לא בירך בלילה, מברך למחרת. יש אומרים עם ברכה, יש אומרים עם ברכה. אבל באמת הרמב״ם בעצמו כתב בתשובותיו בלי ברכה. זאת אומרת, ביום אם אדם סופר, סופר בלי ברכה. בלילה, אם אדם סופר, סופר עם ברכה, ואדם צריך לעשות השתדלות מרובה מרובה שלא לאבד מצווה יקרה זו. מה באמת הספק, האם מברכים ביום או לא מברכים ביום? השאלה היא, אנחנו צריכים לספור 50 יום. והשאלה היא, האם היה מותר בזמן המקדש לקצור ולספור ביום. המשנה אומרת שקצירה, גמרא אומרת, קצירה או ספירה בלילה והבאה ביום. מכיוון שהמצווה היא בלילה ולא ביום, אז לכן אנחנו, בזה המחלוקת, האם אם אדם ספר ביום יצא או לא יצא. למעשה מה אנחנו עושים? למעשה יש מחלוקת נוספת, מאוד חשובה, האם המצוות הברכות היא מצווה אחת על כל ה-50 יום, או כל יום מצווה בפני עצמה. לכאורה, עצם העובדה שאנחנו מברכים כל יום מחדש, זאת אומרת, כל יום זה מצווה בפני עצמה. וזה לא מצווה אחת כולה. כי אם היה כל מצווה אחת, היית מברך ביום הראשון וסופר כל ה-50 יום. העובדה שאתה מברך כל יום מחדש, משמע שכל יום הוא ברכה בפני עצמה. ולכן אם יש לאדם ספק, אנחנו אומרים, יש לך אדם ספק, אם ברכת או לא ברכת, למחרת תברך. אם אדם ודאי לא שלא ספר, למחרת לא מברך. הוא באמת, תוספות כותב, מביא את דעת בעל הלכות גדולות, שאם אדם לא ספר יום אחד, שוב לא יספור בברכה עד סוף הספירה, אומר התוספות, ותימה גדולה הוא ולא ייתכן. כך כותב. תימה גדולה, כל יום הרי זה מצווה בפני עצמה. למה נפקמינה? נפקמינה שאם אנחנו באמת בפועל נוהגים כמו דעת בעל הלכות גדולות, ולא כמו דעת תוספות. אבל באמת זה מחמת ספק.
ולכן גם אם אדם חס ושלום שכח יום אחד, הוא לא פטור יותר מלספור, הוא חייב לספור עוד כל יום. אלא מה? שהוא סופר בלי ברכה. וכותב הרב בן איש חי, גאון הזמן ותפארתנו בהגדה שלו, שהוא גם צריך להשתדל לשמוע את הברכה ממישהו או משליח ציבור, מכיוון שלפי חלק גדול מהראשונים הוא חייב לברך. זה שאנחנו לא מברכים עם אדם בוודאות שכח יום אחד, זה כספק ברכות להקן מבחינתנו, אבל יש דעות ראשונים, דעת תוספות אומר, תימה הוא ולא ייתכן. זאת אומרת, לפי דעת תוספות אדם חייב, גם אם שכחת יום אחד, אתה חייב לספור בשאר הימים. לכן אדם צריך לעשות השתדלות גדולה. עכשיו אני אומר לכם, עצה מוריי ורבותיי, כתוב, אל תאמר לכשאפנה, אשנה, שם לא תפנה, אל תגיד, אומרת הגמרא, שם לא תפנה, ודא לא תפנה. אז הכלל, בהלכות האלה, כשאתה נזכר, מיד תספור. מתי שאתה נזכר, תספור. לפני ערבית, אחרי ערבית. אתה בנסיעה, כתוב, סופר מיושב, יצא. אתה באמצע שיחת טלפון, תעצור. תגיד, אפ, שכחתי רגע, תספור. מתי שאתה נזכר? אם עדיין יעשה לו את הכלל הזה, הוא יראה, הוא לא ישכח כל כל 49 יום. לא ישכח. לא ישכח. כי תמיד זה בא לך. ומצווה בא לידך, זה בא לידך. מתי שאתה, אתה נמצא בשיעור, תספור. מתי שאתה נזכר, תספור. אל תחכה. אל תחכה. אל תחכה לכלום, אתה לא חייב ערבית. זה לא חייב אותי לפני ערבית או אחרי ערבית. מתי שאתה, אם אדם יתפלל מניין קבוע, ודאי שיספור עם כולם אחרי ערבית, ככה הוא. אבל אם אדם לכתך בדרך, או נמצא באיזה מקום, או אין מניין, לא, מה שלא יהיה. גם ביום ככה. אם אדם לא ספר בלילה, ביום תספור. ומה טוב המנהג שבבתי כנסיות הספרדים נוהגים לספור כל שחרית אחרי התפילה, ראיתי גם הרבה אשכנזים התחילו לנהוג את המנהג הזה, וזה מנהג מבורך. שהחזן בקול אומר אחרי התפילה, היום כך וכך לעומר. כך אנשים נזכרים. כך אנשים נזכרים. וזה דבר מאוד מאוד חשוב. תזכור את בנייד, זה גם דבר חשוב. עוד איזה דבר אני רוצה להזכיר. מי שמסתכל בסידור של הרב עליו השלום, יראה שינוי בסידור הזה, לעומת כל הסידורים האחרים, לגבי למנצח ואנה בכוח. הסיבה העיקרית, כי המקור של למנצח ואנה בכוח, זה משאר הכוונות, ושם זה כתוב בסדר שהרב כותב, קודם אנה בכוח, אחר כך למנצח. ומה הסברה בזה? מאוד פשוטה. אנה בכוח, זה מדבר על יציאת מצרים. אנא בכוח דולת ימיניך, תתיר צרורה. ויש שם מבית מילים כנגד מבית המסעות שעם ישראל עובר ממצרים עד ארץ ישראל. זה שלב א', שלב היציאה. כן? שמעתנו, קבל ושמע צעקתנו, דעת העלומות. זה הכל, הכל מדבר על מבית המסעות של תהליך יציאת מצרים. למנצח מגילות מזמור שיר, על מה מדבר? הוא מדבר על הגאולה. אלוהים יכוננו ויברכנו, יאר פניי ויתנו סלע, לדעת בארץ דרכך, בארץ, וכל גויים ישועתך, יודוך עמים אלוהים, יודוך עמים כולם, ארץ נתנה יבולה, יברכנו. זה מדבר על ארץ ישראל. כי תשפוט עמים מישור, מתי השם ישפוט עמים מישור? כשאדם בגאולה, בגאולה שלמה, השם תשפוט עמים מישור. כל לחון הרננה, אומר רש"י, זה מזמורים שעוסקים בגאולתם של ישראל. כל הפסוקים, המזמורים האלה שומרים אותם בחלק מהקהילות בקבלת שבת. כל המזמורים האלה שם. וכולם מדברים על ישמחו השמיים, תגל לארץ, וגם תלעת סביב צריו. השם
עושה משפט ברשעים בשעה שהוא גואל את ישראל. אז זה כל המזמור של המנצח עוסק בגאולה של עם ישראל. בארץ נתנה יבולה, יראו אותו כל אפסי ארץ, כי תשפוט עמי מישור, לדעת בארץ דרכך. אז בשכל הפשוט עמי בכוח, הוא קודם למנצח. וכך כתוב הארי. לא מבין, הרב אמר פעם, לא מבין איך הפכו את זה בסידורים. איך הפכו את זה? אבל אם אתה חזן במקום שלא רגילים ככה, אל תבלבל אותם, תגיד. תעשה כמו שלא שווה מחלוקת, בטח לא בספירת העומר. אבל להכיר את ההלכה, זאת ההלכה. זאת ההלכה. שאנה בכוח, קודם למצח, גם על פי המקום מכתבי הארי, וגם על פי הסדר ההגיוני שלו. ולכן הרב ככה עשה את זה בסידור שלו. יהיה רצון שכולם ילמדו מהדבר... לפי הסידור של הרב. אפילו אם כולם אומרים הפוך. אבל אם זה יעשה מחלוקת, אל תעשה מחלוקת. מחלוקת מעל הכל. אבל זה תעשה. ככה הרב, ככה אריזה, ככה אנחנו, וגם ההיגיון הפשוט ככה אומר. אז ככה תעשה וככה זה הכי טוב. דיברנו על ה... על האדם שאם חלילה אדם שכח ספירה בוודאות, אז לא יכול לספור בשאר הימים בברכה. כותב הפרי חדש, מה קורה לאדם כזה ששמו אותו שליח ציבור? האם הוא יכול להגיד אני אספור בשביל הציבור? או לא יכול? אז הכלל הוא שכל שליח ציבור כשהוא סופר, הוא צריך למעשה להוציא ידי חובה את אותם אנשים שלא ספרו ולמעשה מסתמכים על הספירה שלו. שליח ציבור בימי ספירת העומר צריך להיות שליח ציבור יותר חכם. אתה שליח ציבור או אתה, לפעמים נותנים לרב לספור, אתה הרב סופר, אתה צריך לכוון בדעתך, אם יש מישהו שפה לא ספר, אני מכוון להוציא אותו ידי חובה. לא רק סופר לעצמי. כל האחים שסופרים, אני לא מכוון להוציא אותם מדי חובה, הם יספרו לעצמם. אבל כל מי שספר, שספר, שיום אחד לא ספר, הוא למעשה לא מברך מספק. אולי הוא כן חייב כמו דעת התוספות, אז אני מכוון להוציא אותו מדי חובה. אני צריך לכוון, את כולם אני מוציא, אותו אני לא, את כולם אני לא מוציא ואותו אני מוציא. ובכל מקרה, אם אדם בעצמו לא ספר איזה יום אחד, הוא לא יכול להיות שליח ציבור. לא נעים, שזה יהיה כפרתו. אז אדם צריך להיזהר בדבר הזה. יש הלכות שקשורות לספירת העומר, שהן קשורות בעיקר לעניין הזה של מנהגי האבלות שבספירת העומר. אז אני רוצה לומר איזה דבר ששואלים הרבה, וזה חשוב להדגיש אותו. ימי ספירת העומר שונים לחלוטין מימי בין המצרים. הרבה שואלים, האם מותר לקנות בספירת העומר? מותר לקנות בספירת העומר. מותר לקנות דברים חדשים, מותר לקנות דירות, מותר לקנות צורכי חתונה, מותר לקנות, מותר לרקום, מותר להרוג, מותר... אין שום דין בימי ספירת העומר שאדם לא יכול לקנות בהם דברים חדשים. זה הכל דברים שייכים לבין המצרים. בין המצרים זה תקופה של אבלות, זה משהו אחר. גם פה זה אבלות, אבל פה... העיקר זה לא הדין של האבלות, כמו העיקר הוא לשים לנו בלב את הנקודה הזאת שאנחנו צריכים להיות כמו איש אחד בלב אחד. זה הכל הסיפור. הימים האלה הם לא כמו אבלות של בין המצרים, ששם אתה אבל על מצור על ירושלים ועל
חורבן הבית. פה מתו 24,000, מתו 24,000, מתו 6 מיליון בשואה. מתו בשואה, 6 מיליון. אז אתה, על 24,000 אתה, אנחנו עושים צום כזה גדול, אנחנו כאילו תענית כל כך גדולה. היו אסונות הרבה יותר גדולים בעם ישראל. אז יש לנו, צריך להדגיש, להבין שההדגשה פה היא לא כמו אבלות של בין המצרים, אלא אבלות שמכוונת מטרה, מכוונת להדגיש, תראה מה קורה כשלא נוהגים כבוד זה בזה. זה הדבר הנורא. תראה מה קורה כשלא נוהגים כבוד זה בזה, זה דבר נורא והיום. ולכן אנחנו כל ה... זה שלא לא מסתפרים ולא מתגלחים, וזה שאנחנו לא שומעים שירים, כל הדברים האלה הם כולם נועדו לדבר הזה. תהיה עכשיו יותר מנומס לאשתך, יותר מכבד את ידיך, יותר נזהר בלשון הרע, יותר מזה. בגמרא, יש גמרא במסכת שבת, שאומרת, זה הולך ככה, יש גמרא מסכת יבמות שאומרת, ש24,000 תלמידי רבי עקיבא, מתו באסכרה. והגמרא אומרת שאסכרה באה על לשון הרע. ויש תיאור בגמרא, במסכת שבת, תיאור מבהיל. הגמרא אומרת שכשהקימו את הישיבה ביבנה, שכשנכנסו רבותינו לכרם ביבנה, הקימו את הישיבה ביבנה, הגמרא אומרת שהסנהדרין גלתה 10 גלויות. כן? מלשכת הגזית לחנויות, מירושלים ליבנה, מיבנה לאושה, מאושה שוב ליבנה, מיבנה שוב לאשו לציפורי, לטבריה, ומשם עתידים להיגאל. אבל כשהקימו את הישיבה ביבנה פעם שנייה, לא בזמן רבי יוחנן זכאי, בזמן תלמידי רבי עקיבא, היו שם רבי יהודה, ורבי שמעון, ורבי יוסי, ורב לזר ברבי יוסי, היו שם גדולי התנאים, שמהם אנחנו שותים. אומרת הגמרא, נשאלה השאלה הזו בפניהם, מכה זו, מפני מה מתחלת במאיים, ונגמרת בפה. נענה רבי יהודה ראש המדברים בכל מקום, ואמר, מפני שלב חושב, כליות יועצות, ופה גומר, זאת אומרת, לשון הרע מתחיל במחשבות לא טובות ונגמר בדיבור לא טוב. שמעתי פעם מהרב שילת שאומר, מה זה מכה זו? תגיד, אסכרה. למה אתה אומר מכה זו? ועוד, וכי ככה מתחילים, כך פותחים ישיבה? ככה פותחים ישיבה? זה הדיון הכי חשוב שאיתו אתה פותח את הישיבה? פותחים ישיבה, כל המכובדים נמצאים, תן איזה משהו נחמד, מתוק, יפה, זה מה שאתה מספר? בזה אתה פותח? הוא אומר כן, זה היה אחרי שמתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא. עומד רבי יהודה בר אילאי, ראש המדברים בכל מקום. זה שמלם אתה נוכל לדבר. והוא אומר, תדעו לכם, אנחנו מקימים פה את הישיבה אחרי שמתו 24,000 שלא דיברו כמו שצריך. ואיזה אסון קרה לנו. והישיבה הזאת תקום עם שמירת הלשון. לכן הם מתחילים עם הדיבור הזה. כי כך אפשר להקים את התורה. ובאמת, כולנו יודעים, כולנו יודעים, שבזכות אותה ישיבה שהקימו רבי שמעון ורבי יהודה ורבי אלעזר ורבי יוסי, וכל תלמידי רבי עקיבא, אנחנו יושבים פה עכשיו ולומדים תורה. בזכות החמישה תלמידים של רבי עקיבא, אחרי 24,000, אנחנו זוכים ולומדים עכשיו תורה. איך אנחנו זוכים ולומדים תורה עכשיו? כי כשהוא הקים את הישיבה, הוא אמר להם, אתם יודעים למה אנחנו יושבים פה עכשיו?
למה נדרשנו לפתוח פה את הישיבה עכשיו? כי לא נזהרנו בדבר הזה של כבוד, נהגו כבוד זה בזה. לכן הישיבה נפתחת בדיבור הזה. כך הוא פותח את הישיבה. כך הוא מייסד את הישיבה. כשמייסדים ככה הישיבה, אז היא נבנית נכון. התלמידים מול העיניים שלהם, יש כל הזמן, העזרה הזאת. וכדי שהעזרה הזאת תהיה מול עינינו גם כן, כל הזמן, אנחנו נזרים בכל מנהגי הספירה, בכל ימי ספירת העומר. שלא נשכח, כמו רבי יהודה בר אילאי, ששם מול עיניהם את העזרה, גם אנחנו צריכים כל ימי ספירת העומר, להיות עם העזרה הזאת. ולכן האיסורים האלה. יש, כתוב בהלכה, נהגו אנשים שלא לעשות מלאכה מפסח ועד עצרת, משקיעת החמה ואילך. כן? ומה הטעם? הטעם שנקברו אחרי שקיעת החמה, והיו העם בטלים עם מלאכה. ועוד יש טעם בטור, לפי שאז זמן ספירת העומר, זאת אומרת זה זמן שבו סופרים את העומר, ובעומר כתוב שבע שבתות, דהיינו שבות, תשבות במלאכה. ברור שזה לא פשט הפסוק. פשט הפסוק, שבע שבתות, תימות, תספור שבע שבועות. למה עשו דרושה כזאת? ולמה עצרו, בואו השם, אתם, מהשקיעה, כן, ואילך, משך איזה זמן שבו סופרים בבית כנסת, אתם תעצרו. למה? שמה עשו את זה? בשביל לומר לאנשים, כמו הגברים, הם נמצאים בבית כנסת, הם סופרים ספירת העומר, הם קובעים את היסוד הזה בליבם, גם את תקביעי את היסוד הזה בליבך. איך תקביעי אותו? באופן זה שאת כל יום מהשקיעה עד חצי שעה אחר כך, תפסיקי עם הלכה. תעצרי. יש לך כביסה? את לא עושה. לא עושה עכשיו כביסה. לא עושה מלאכה. לא הכוונה, לא מדליקה אש אם צריך, כן. אבל לא עושה מלאכה. למה? כדי להתבונן. עכשיו, למה זה קורה? כי מתו 24 אלף תלמידי רבי עקיבא שדיברו לשון הרע. אז אני עכשיו נזהרת, מקבלת עליי לא לדבר לשון הרע. הגברים, הם אלה בית כנסת בזמן הזה. אבל אנשים לא. היא צריכה לדמות בדעתה מה קרה ל-24 אלף תלמידי רבי עקיבא. יש דעות שאומרות שעד הבוקר לא עשו מלאכה, הלכה לא ככה. אומר התז, רק עד סוף זמן ספירה, כן? והדבר הזה הוא דבר חשוב. אני רוצה להזכיר בשותכם עוד דבר אחד בדקות האחרונות שנשארו לנו. השבוע, בסוף השבוע הזה, יום הזיכרון לשואה. הרבנות הראשית קבעה את היום הזה בעשרה בטבת. אבל מנהג המדינה הוא ביום כ"ח ניסן. כ"ז ניסן. וחשוב להדגיש, אני רוצה להזכיר מה שהרב עליו השלום הזכיר. הוא אומר, יש פסוק בספר עובדיה. ספר עובדיה הוא ספר קצר. יש בו רק פרק אחד. על מה הפרק הזה מדבר? על אדום. על אדום. חזון עובדיה, כה אמר אדוני אלוהים לאדום, שמועה שמענו מאת השם, וציר בגויים שולח וכו'. על מה מדברת כל הנבואה כולה? אומר הקדוש ברוך הוא לאדום, איך ייתכן שהגויים פוגעים בעם ישראל ואתה עומד בצד ולא מדבר? איך אתה שותק כשאתה רואה שמשמידים את עם ישראל ואתה יושב בשקט?
ביום עמודך מנגד, ביום שבות זרים חלו. אתה רואה איך פוגעים בעם ישראל, ואתם שותקים. נכון, הנאצים היו קבוצה קטנה. אבל כל אירופה ישבה ושתקה. והאמריקאים, עכשיו ברוך השם אוהבי ישראל, חוץ מהניו יורק טיימס, שיש לו עדיין אנטישמיות בתוכו. עדיין יש שם 10% אנטישמיים באמריקה. אבל בתקופה של השואה, כמה התחננו היהודים לאמריקאים, תפגיזו את מחנות ההשמדה, תצילו ככה מאות אלפי יהודים ממוות. לא, לא הסכימו. מטוסים אמריקאים חזרו משדה הקרב עם חצי מטען הפצצות בקרבם, תוריד פצצה אחת, תציל 100,000 יהודים. לא, לא הסכימו. לא הסכימו. ביום עמודך מנגד, ביום שבות זרים, חילו, אומר הקדוש ברוך הוא לאדום, מענישים את הארורים האלה שהשמידו את היהודים, ומענישים את כל מי שעמד בשקט, את השוויצרים, שהם היו ניטרלים, אבל הסגירו יהודים לגרמניה כשהם ידעו שהולכים למחנות ההשמדה. את הצרפתים שעמדו בשקט, והעמיסו רכבות של יהודים בדרך לאושוויץ. הוא מדבר על האוקראינים, על הפולנים שעכשיו אומרים אנחנו לא עשינו כלום. הו-הו! מה שהם עשו. אומר הנביא עובדיה נבואה שלמה. ואל תראה ביום אחיך ביום נוחרו, ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם, ואל תגדל פיך ביום צרה, אל תבוא בשער עמי ביום אדם, אל תראה גם אתה ברעתו ביום עדו, ואל תשלח לה בחלו. איך אתה יכול לראות את הצרות של האחים שלך היהודים? אתה צוחק. מלא הגרמנים הארורים. כל אירופה איפה היא? כל העולם איפה הוא? לא יכול לעזור? יושב בשקט? על השקט הזה הוא צריך לשלם. יש להם אפשרות לעשות תשובה. כל אלה שעמדו בשקט, גם בשואה, וגם ששת הימים. מי שזוכר, כל העולם אז עמד בשקט, כשנאצר התרברב ואמר, אני הולך לזרוק את כל היהודים לים, איפה היה האום? משום מה אז היה בתענית דיבור. תענית דיבור, איפה גולדסטון, איפה כל הוועדות, איפה בעד זכויות האדם? שקט, גינוי, כלום. שום דבר, איפה? מישהו יפתח את הפה? דממה אלחוטית. על זה הנבואה של עובדיה שהיה גר אדומי. אנחנו דורשים מהם ובצדק, כי בסוף כתוב, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם, והחלום, ולא יסריד לבית עשיו, כי השם דיבר. כל פירוש פה מיותר. כל פירוש פה מיותר. אם הם רוצים לחזור בתשובה, יש תשובה בעולם. הם צריכים לבוא ולומר, חטאנו, אבינו, פשענו, אבל לא כמו הגרמנים. אומרים, חטאנו, אבינו, פשענו, אבל עוצרים לפלסטינאים. זה תשובה מן השפה ולחוץ. זה לא תשובה, לא מקבלים אותה. תשובה אמיתית, תעזור לעם ישראל. תביא את השגרירות לירושלים, נדבר איתך אחר כך. ויהי רצון שיתקיים בנו, ועלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, והייתה לשם המנוחה במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, לפיכך חיבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, הגדיל תורה ויאדיר. ובדל ויתקדש מרבה.